נציב יום זיסל בת בלה ובנה, החוזרים היום לארצנו הקדושה, שיגיעו ללא בדיקות וללא טענות ומענות. אמן. אנחנו בחלק ב', האכילה בחול לעומת האכילה בשבת. צריך ריבוי תפילות לזכות. העצה הראשונה והיסודית לזכות, לזכך את הגוף ולצאת מתאוות האכילה, פשוט להתחנן לשם יתברך, לבכות לפניו שוב ושוב, שיציל אותו מהתאווה הזאת ויעזור לו להתקדש באכילה. יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. וכפי שיהיה ברור לאדם גודל החשיבות בזה וגודל הנזק שתאוות האכילה מזיקה, וגודל ההתקדשות וההתעלות שזוכים באכילה בקדושה כראוי, כך תהיה התפילה והבקשה יותר מעומקא דליבה. את צריך לדעת את גודל החשיבות, גודל הנזק וגודל ההתקדשות. אם מבינים את זה, אז התפילות והבקשות יהיו בהתאם. אז עצה ראשונה יסודית אמרנו, כדי לזכך את הגוף ולצאת מתאוות האכילה, זה להתחנן באופן הזה לשם יתברך, כי רק הוא יכול לעזור נגד יצר הרע. כי יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ואלמלא השם יתברך עוזרו, אינו יכול. אז איך אנחנו מצליחים בסוף? בעזרת השם רק. צריך סיוע משמיים, סייעתא דשמיא. דבר שני, צריך הכנה. עוד עניין יסודי, זה הכנה. תמיד צריך להיות מוכן ולהכין את עצמו קודם העבודה. כל עבודת השם צריכה הכנה, ובפרט כשניגשים לעסוק בדבר גשמי כמו אכילה. האמת, לפני האכילה אפשר לחשוב מחשבות קדושות. הנה עכשיו אנחנו לומדים על זה, יכולים להיכנס לנו מחשבות קדושות, אבל עד שנגיע לערב, לסעודה, נראה מה נשאר, מה פרח, מה מתקיים. אבל צריך הכנה, בלי הכנה זה לא עובד. עדיין לא מתעוררת התאווה שאתה עדיין לא רואה את השולחן והמאכלים וכו'. אבל צריך לשנן לפני. העבודה היא לאכול את הגשמיות. בשביל מה לאכול גשמיות? עבודה זה לאכול גשמיות? לא לאכול, הכי טוב. כדי לגלות הפנימיות, התמונה בה. הרי למדנו שבוע שעבר, יש ניצוצות של קדושה בתוך האוכל, שזה האור הקדוש הנמצא בפנים. ואנחנו רוצים להשיג את הפנימיות שבכל המאכלים. אז אנחנו צריכים לכוון לפני שהולכים לאכול. מה אני הולך לאכול? את הבצק? את הסטייק? את מה? את הסלטים? או שאני הולך לאכול את הניצוצות של הקדושה שנמצאים שם? את מוצא פי השם שנמצא בלחם ובשאר?
יש פה עצה, היא לא כל כך קלה למי שלא רגיל בה, אבל בהמשך היא יכולה להיות קלה. איך מתגברים על התעוררות אהבה? קודם כל, לפני שיתחיל לאכול, להידבק בבורא בדבקות חזקה מאוד. אפילו לזמן קצר, להתבונן, שיביתי השם, הם לא כל הארץ כבודו. מרב הוא מעשה השם, כולם בחוכמה עשית. ניסע עם אלה, עיניים ועבור מזילים. להתבונן. על ידי התבוננות להתדבק קצת. וזה עושים בעמל פנימי, וישים בכך את כל כוחות הנפש והגוף, עד שהגיע למצב שהוא שוכח לרגע מהכל. ואם זכה אפילו לרגע של דבקות עצומה כזו, אז אחר כך יוכל לאכול בדבקות. כי אפילו אם יורדים אחר כך מהדבקות, מכל מקום הוא זוכה לטעום מאור השם יתברך בשעת האכילה. כי הדבקות לזמן מסוים משפיעה כבר על שאר הזמן. עכשיו, אבל עיקר ההכנה איפה היא? עיקר ההכנה זה בברכה. להתרכז בברכה. ובפרט שאומר, מלך העולם. מי הרגיש כמו שאני אומר עכשיו? מלך העולם. שהקדוש ברוך הוא מלכו של עולם, אם אתה מחובר למלך, מי יכול עליך? מי ימנע ממך טוב? מי יכול להזיק לך אם אתה מחובר למלך? ויעצור להרגיש ולהתבונן שכל פנימיות העולם הזה זה רק מהשם יתברך ואין עוד מלבדו. וכל מה שרואים מציאות כאילו בעולם אין לה כוח במציאות עצמית אלא רק השם יתברך בלבד, אין עוד מלבדו. סיפרתי מעבר וזכיתי ללמוד חברותה עם הרב בירנבוים מנוחתו עד. זכורה אני כשהיא יוצא מספר פעמים ראית. בדיוק אותו דבר. חוץ מכבודכם מהשירותים, ברך אשר יוצר את האודו. היה מפנה את פניו אל הקיר. בבורוך, עתו, אמנות, לופינו, מלך אוי לו. וככה היה אומר, כל הברכה, מילה ומילה, ויותר תעצומות מרגע לרגע, והתבוננות עד שהוא מסיים את זה, זה עבודה זה היה, ברכה אחת. מי יש לו סבלנות כאילו? מי יש לו בכלל הבנה? ואם אדם מכין את עצמו בשעת הברכה, שהיא התחלה, אז יוכל להמשיך את הקדושה בשלמות גם במעשה שלה. שמקדים את הפנימיות עוד בברכה, בכוונה בברכה, יכולים לעורר את הקדושה גם בחיצוניות, באכילה למעשה גם. וזו עיקר העצה לקדש את האכילה, לברך כראוי ובהתבוננות. מה בוער לנו? לפלוט ברכה קצרה
במהירות הכל. ברוך אתה השם, תכתב. מה הבעיה להגיד מילה במילה, לאט לאט, עם מחשבה, ולדעת שאני בורר עכשיו את האורות הקדושים הנמצאים בתוך המאכל, זה מה שאני צריך. דבר שלישי, אז אמרנו הכנה בהתבוננות לפני האכילה, בשעת הברכה, ועכשיו אנחנו אומרים גם אכילה ביישוב הדעת ובמתינות. לא להיות גרגרן ולא זללן. בזמן שאוכל, יושב במקום, לא אוכלים בעמידה ולא בהליכה, יושב במקום שיכול להתרכז, להתאמץ במחשבה כפי כוחו, להרגיש את הנועם האלוקי שנמצא במנגו, אבוקדו, בלחם, בכל דבר. הנועם האלוקי שנמצא בפנים. וצריך להיות עקשן לעמוד בעבודה הזאת. כשאוכלים צריך תשומת לב לאכילה ולא לדבר דיבורים כמו שזהירונו חכמים, אין מסיחין בשעת הסעודה. אז לא רק בגלל הסכנה שלא יקדים קנה לוושת ויחנק, אלא לא לאבד ריכוז מהאכילה למטרות האלה של ההתבוננות וברירת הניצוץ. אמנם לפעמים אדם אוכל במקומות שיש לו טרדה, נגיד בזמן עבודה או משהו, אבל לא להישבר, לא להתייאש, ויעשה כל שביכולתו. לפחות פנימיות המחשבה בהרגשת האלוקות שבמאכל. מה השם יתברך יגמור בעדנו. בהתחלה יתחיל לחשוב מחשבות קדושות רק דקה או שתיים בכל אכילה. ואחר כך יוסיף לפי עניינו, כי גם צריך להיזהר מריבוי אור. וחשוב לשים לב שעיקר המלחמה בקליפות, הרי יש קליפות במאכל. אז יש אנשים שאוכלים רק את המאכל הגשמי, מה הם סופגים? רק את הקליפות, מה שנקרא. אז כיוון שעיקר המלחמה היא בקליפות, וזה בכוח המחשבה, לכן יצר הרע משתדל שאדם יאכל במהירות ולא יספיק לחשוב. אולי אני אתן עצה, לא בטוח שתצליחו, אולי. אחת מהפעולות המהירות זה הבאת המאכל לפה, או משיכתו מן השולחן. אז אם בן אדם יגביל את התנועה קצת, ויגש עם היד לקחת את המאכל יותר באיטיות, והכנסתו לפה יותר באיטיות, זה כבר יזכיר לו שיש פה איזו עבודה שצריכים לעשות, ובמשך הזמן הזה הוא כבר יכול להספיק לעשות עבודה טובה עם הראש. לכן צריך אדם להרגיל את עצמו לאכול לאט. יש אומרים ללעוס 26 לעיסות כמניין הוויה. קודם כל זה טוב מאוד ללעוס עד תום,
את המאכל ולא לבלוע אותו ככה למטרות בריאות, עיכול וכו'. זה גם עוזר לחילוף חומרים. ולאכול לאט ביישוב הדעת. גם נהנים מהאוכל יותר. לא מספיקים לענות, זה כבר נבלע. ואז רוצים לאכול עוד הרבה כי לא הרגישו כלום. אבל תראו אם תאכלו אפילו פרוסה אחת, לאט לאט, לאט לאט, תראו שאתם שבעים. למה? עד שזה מגיע למעלה לקיבה, והקיבה מרגישה כבר שהרעב מתחיל לעבור, אתה מספיק להכניס קילו בינתיים. ועוד לא הרגשת כלום, אבל אם תאכל לאט לאט, תראה שכבר אחרי פרוסה אחת, שאתה אוכל לאט לאט, כבר נעצר לך בולמוס לאכול. בעצות של הרמב״ם, סתם ככה לענייני בריאות, כדאי תמיד לאכול, מי שרוצה לרזות, אז שיוכל בהתחלה סלט, סלט חי. יאכל צלחת מלאה, סלט חי, וזה ירגיע אותו. שהוא יגיע לדברים הכבדים, עם הפחמימות ועם המשקל הסגולי, מה שנקרא, כבר לא יהיה לו מספיק מקום, אז הוא יצמצם בזה, ממילא הוא יחסוך בשומנים אחר כך. לכן אדם צריך להרגיל עצמו לאכול לאט וביישוב הדעת, ואז יוכל בעזרת השם להיכנס לעבודת המחשבה שבאכילה. אכילה במתינות זה יסוד ממש בקדושת האכילה. איך שרואים אדם אוכל, יכולים להבין אם הוא אוכל בקדושה או לא אוכל בקדושה. או שהוא אוכל מאכל בהמה. אדם שממהר באכילה הוא טובע בתאווה. וכל המחשבה מונחת בהרגשת התענוג, והמוח נכנס כולו בתענוג הגשמי. טבע המחשבה הוא לחשוב ולהתפשט ולהרגיש את התאווה. אז אם הוא לא אוכל במתינות וכל הזמן רוצה רק לטעום עוד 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 מהטעם, והוא טובע ממש בתאווה. לכן צריך להילחם בזה ולצמצם את המוח לחשוב ברוחניות שבמאכל. על ידי האכילה במתינות יכול אדם לצמצם מחשבתו לשם יתברך. דבר רביעי, הכנה בברכה ובמתינות. עכשיו דבר רביעי, דבר חשוב לזכור, שצריך לשמוח, להחשיב ולכבד כל הצלחה ועלייה אפילו קטנה ביותר. היום הצלחתי כך, אמנם מעט מדי, אבל הצלחתי. או בכלל זכרתי, או עשיתי הכנה. הברכה שלי היום הייתה ככה. או, עכשיו אכלתי במתינות. וכן הלאה. אם כך יעשה, מכוח זה יהיה לו כוח וחשק לעמול ולהתעלות למדרגה גבוהה יותר, כי הנה הצלחתי משהו. אז לאט לאט מטפסים. ייזהר לא ליפול לחלישות הדעת, להגיד אוי עוד פעם שכחתי את זה, ישר אכלתי ולא שמתי לב, אוי עוד פעם זה, לא. לא ליפול לחלישות הדעת אם לא הצליח, אלא יחזק את עצמו
במה שכתבו הספרים הקדושים, שאפילו מחשבה אחת של דבקות בבורא יתברך מועילה. הספרים הקדושים אומרים, אפילו מחשבה אחת של דבקות בבורא יתברך מועילה. אפילו אם לא השיג האדם אלא מעט. זה חשוב ורצוי מאוד אצל הקדוש ברוך הוא, ואפילו מחשבה אחת טובה מקדשת. היה יהודי זקן, תמיד היה בעצבות. ממה? הוא טבע מעצמו לזכות לאכול בקדושה. שלא יהיה לו שום תאווה. וכשראה שהוא לא זוכה לזה, נפל העצבות. אבל באמת אדרבה, עליו היה לחשיב ולשמוח על כל מדרגה קטנה של קדושת האכילה, שהוא כן זכה. ואפילו אם לא זכה לכלום, כיוון שהוא התאמץ, אז יש לו לחשיב ולשמוח, שיש לו את הרצון לזכות לקדושת האכילה. מי יש לו רצון לזה? ואם היה שמח במה שכן יש לו, היה מתעלם מדרגה לדרגה. כי הכלל הוא תמיד, יש לו מנה רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400. עד שברצות השם את דרכי העבודה, יכול היה לזכות למדרגה של קדושת הצדיקים, שהיא ניתנת במתנה מהשם יתברך. כמו שכתוב במסילת ישרים, קדושה תחילתה עבודה, סופה מתנה. קדושה לא זוכים בכוח המאמצים. הקדוש ברוך הוא רואה אם אתה עובד, עובד בשביל להשיג קדושה. אז תחילתה עבודה, עובדים, עובדים, עובדים להשיג קדושה, אבל סופה מתנה מהשם יתברך. אז ממילא גם אם לא השגת בכוחות עצמך, תמשיך, תמשיך, כי תחילתה עבודה, בסופה יהיה מתנה מאת השם. וזה דרך הקדושה, שפעמים עולים, פעמים יורדים. העיקר שעושים כל מה שביכולתנו ומשתוקקים לעלות. יחד עם זה שצריך לעשות מה שבאפשרותנו ויכולתנו, צריך גם לדעת את הערך של ההשתוקקות שלנו. ואפילו לא מצליחים להגיע לשלמות המעשה, זה שהוא משתוקק לזכות לאכול בקדושה, זה דבר עצוב. כי באמת עיקר החשיבות והחן של יהודי למעלה, זה לא דווקא על ידי המדרגות שהגיע עליהם בפועל, אלא עיקר זה הרצונות והכיסופים האמיתיים שיש לאדם אל השם יתברך. אמנם אם אדם רק משתוקק ולא עושה שום דבר בפועל, הוא מוכיח שההשתוקקות לא אמיתית. אבל אם הוא עושה כפי יכולתו, אפילו לא הצליח, נחשבת מאוד ההשתוקקות. אבל גם אם אדם התפספס לו, ולא הצליח כלום, פתאום הוא נזכר, אחרי שגמר לו, יואו, למדנו שצריך להשתוקק, וצריך להכין את עצמו ולכוון בברכה, וצריך לברור, וצריך... הוא נזכר אחרי שהוא אכל כבר בבולמוס של אכילה. אז עדיין יש כוח בברכת המזון לחזור ולתקן ולעלות את כל האכילה. עדיין לא מוחר. עדיין, גם בברכת המזון,
ואם הוא כבר עשה את העבודה כמו צריך, פלוס ברכת המזון, זה אכילה משולחנם של צדיקים. דבר חמישי, אפילו מחשבה אחת מועילה. אם יצליח לאכול בקדושה, לפחות פעם בשבוע, זה כמו תפילה אחת בשבוע, שיכולה לעלות את כל התפילות של השבוע, ככתוב בזוהר הקדוש. מה כתוב בזוהר הקדוש? אדם מתפלל, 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 תפילות, בשביל להגיע לעושה שלום. עשה שלום ונגמר. שום תפילה לא עלתה, הכל תקוע בתקרה. אבל אם באה תפילה אחת כמו שצריך, היא גורפת את הכל ומעלה את הכל. אותו דבר באכילה. אם אדם לא התכוון, לא הצליח, שום דבר לא בקדושה ולא זה יתפספס לו. אז אם תבוא אכילה אחת כמו שצריך, אפילו פעם בשבוע, היא תעלה את כל האכילות כולם. אכילה אחת בקדושה מעלה את כל האכילות של כל השבוע. אז אם אדם יצליח לקדש את עצמו באכילה אחת אפילו, עד שיתרגל, הוא מעלה את הכל. הכלל תפוס כפי יכולתך. מה שאתה יכול לתפוס, תפוס. לא לוותר, לא להתייאש. ולא לשמוע על היצר, איפה אתה, אתה במדרגות כאלה, על מה מדברים איתך, אכילה, מה אכילה? אתה לא צדיק, אתה לא יודע, עכשיו אתה נתקע לי באכילה, כאילו נהיית הקדוש, הכל רוצה בקדושה, שולחנם של צדיקים, איפה הגעת? עזוב, עזוב, תהיה מבוגר, בן 70, בלי שיניים, בקושי אוכל, אין לך זמן לכוון, כי אתה תלעס הרבה יותר מה... פעמיים אביה, עד שאתה תבלע. אבל צריך להתגבר על השקרים של יצר הרע, ולדעת שדווקא התגברות אחת, שלכאורה היא לא תהפוך את הבן אדם למשהו אחר, היא חשובה מאוד בעיני השם יתברך. גם התגברות אחת. כי בזה מכריז האדם, אני לא מחפש פוזה של קדוש, חסיד, אלא אני רוצה לעשות נחת רוח לבורא במה שאני יכול. עוד דבר צריך לדעת. לפעמים אדם עמל ועולה. ואחר כך מסיבות שונות נוחת. לא להתייאש. אלא יתחיל מחדש לקדש ולתאר את עצמו. ואז לא רק שיחזור להיות כמו קודם, אלא יוכל להגיע יותר ממה שהיה קודם הנפילה. וסימן לדבר, שבע יפול צדיק וקם. ורשע יפול באחת. הרי פעם אחת הרשע כבר מתייאש, עזוב, ניסיתי, זה לא עובד. דבר שישי. אדם שהתייגע וזכה לאיזו מדרגה על ידי האכילה. צריך שלא ירגיש שזה מספיק, אלא ימשיך ללכת מדרגה לדרגה. ולא יסתפק בזה שהוא כבר אוכל בעדינות, במתינות, או שאר העניינים של התקדשות, בהכנה, בברכה, אלא כל הזמן יתאמץ לעלות עוד ועוד. צריך
שלא לזכור את התורה והעבודה שעשה עד עכשיו, אלא התבונן בכל יום ביום שהאכילה תהיה יותר בקדושה ודבקות, כי בכל עת צריך להתקדם בעוד משהו, עוד פסיעה, עוד מדרגה. סיפרתי בעבר סיפור, שפעם שאל אותי נגר, תגיד לי, כשאתה חוזר מהרצאות ואתה רואה שהרבה אנשים חוזרים בתשובה ומקבלים עליהם והכל, איך אתה מרגיש? אמרתי לו, אני לא מרגיש שום דבר על מה שעבר, אני מסתכל קדימה, מה יש לעשות עוד. אומר לי, אני נגר, אני עושה ארון, מטבח. אני אחרי 12 שנה יכול לדפוק בדלת לאנשים ולשאול אם אני הנגר, אם אני יכול לראות את הארון שעשיתי. אז אם אני רואה את הארון שהוא עומד על מעמדו, יש לי חדוות יצירה. אמרתי לו, לך יש זמן לחדוות. אנחנו צריכים לעבוד, להתקדם. מה שעבר, עבר, פסה. עכשיו הלאה, מה הלאה? מה זה להתרפק על העבר, ללטף את עצמך? אני ואני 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 עשיתי ועשיתי. אדם צריך להשתדל בעבודה עד שיצליח. אבל אם הוא לא זכה לאכול בקדושה ולשתות בקדושה, כאילו לשתות, שזה מהר, מהר. הוא לא מצליח לעשות זאת בשלמות, אבל הוא מכניע את עצמו לפני השם ושמח בחלקו, בזה הוא נכנס בגדר של עבד נאמן, להתבטל ולהיכנע בדבקות של אמת. עיקר הרצון של הקדוש ברוך הוא זה שאדם יצליח וינצח בעבודת השם, יהפוך גשמיות לרוחניות. אבל התכלית העמוקה זה להשיג שהכל זה מהשם יתברך, ולחיות את מציאותו בכל רגע, ושהכל זה ממנו. ולכן דווקא כאשר לא מצליח לו כמו שרצה, אם בכל זאת הוא נשאר נאמן השם יתברך ולא עוזב את העבודה, בזה הוא מראה שאינו מחפש הצלחות, אלא הוא עבד נאמן. והוא מגלה שהוא דבוק בשם יתברך בדבקות עצם. הוא מרגיש שבעצם מציאותו הוא עם השם יתברך, בלי שזה יהיה תלוי בשום דבר. כמו בן שקשור עם אביו בעצם בריאתו. ולכן גם אם לא מצליח הוא לא נשבר. ולא עוזב את אבא, אבא שבשמיים. דבר שביעי, השתדל לאכול בסעודות מצווה. הזוהר הקדוש, חלק ב' קוף מם א', אומר שבסעודת מצווה אין ליצר הרע חלק. זאת אומרת, סעודת המצווה אינה מגבירה את החלק המתאווה שבנפש הבהמית.
שבדרך כלל היא מתחזקת, היא ותאוותיה, באכילת הרשות. בזה מזכך את הנפש הבהמית, וניצל מאחיזת כוח היצר הרע, שעיקר תפיסתו להיכנס באדם, זה באכילה המותרת, שנעשית שלא בקדושה. וממילא אם אדם יקפיד לאכול יותר ויותר סעודות של מצווה, ממילא השתנו ותעלו כל מהות מידותיו ומוחו ודעתו והשגותיו בקודש. איך אפשר כל הזמן לאכול סעודות של מצווה? תסיים פרקי משניות ותעשה סיום. היו כאלה שעשו ככה, שרק היו לומדים, רבי צדוק היה אוכל רק כך וכך. אחרי שהיה לומד כך וכך משניות, היה סועד. אז הוא לא נותן אחיזה לחיצונים וכן הלאה. ולכן הוא היה יכול להיות ב-40 שנה בתעניות הוא היה, בשביל עם ישראל, עד שהוא נהיה שקוף. שקוף, ראו את כל הורידים, הכל, הכל, הכל ראו, שקוף, לא צריך רנטגן. מסתכל, רואה הכל. על ידי זה השתנו והתעלו כל מהות המידות של האדם, המוח, הדעת וההשגות בקודש. והיפתח שכלו וליבו לתורה ולעבודת השם יתברך, כי הכל תלוי ועומד על דרגת קדושת האכילה שאוכל האדם. הכל עומד על זה. והארי הקדוש אמר למרחו תלמידו שעיקר הקדושה שאדם יכול להשיג זה בברכות של אכילה. בברכות, כוון בברכות. מן דבעי למהווה חסידה לקיים מלא דברכות. מי שרוצה להיות חסיד יקיים את כל הדינים של הברכות, איך מברכים וכל. ולכן היו צדיקים שלא אכלו שום סעודה בימות החול, רק בסעודת מצווה. היו עושים סיום מסכת כל יום. ובזה יש עצה נפלאה לקדש את האכילה. לעשות סיום מסכת ציצית בסעודה. זה קצר. היא קצרה מאוד, מסכת ציצית. וזו עצה טובה ונכונה למי שרוצה שתהיה סעודתו, סעודת מצווה. כי על ידי הסיום, כל האכילה מתקדשת. ואם ירגיל את עצמו למשך תקופה בהנהגה זו, גם הוא יהיה תלמיד חכם גדול. וגם הוא יאכל בקדושה. כל הסעודות שלו יהיו סעודות מצווה. ואז יראה בחוש, בחוש, לא סיפורים. בחוש איך הוא מתעלה ומתקדש. כי הגוף, הדם והבשר ניזונים וגדלים מקדושת סעודות המצווה שהוא יאכל. זה כמו שאנשים מגדלים היום ירקות על מים. אין תולעים ואין מזיקים, גידולי מים, מים טהורים, בלי שום מזיקים. בעפר יש מזיקים.
אם אדם אוכל בקדושה, כמו שאמרנו, בסעודות מצווה, כל הגידולים של הגוף שלו, הכל, הבשר, הדם, הכל, גדל מאכילת קדושה של סעודות מצווה. אז עכשיו בשבת, שאנחנו הולכים לאכול שלוש סעודות של קדושה, שאנחנו מחויבים מן התורה, אז החלק של היצר הוא קטן. ואנחנו צריכים לכוון, יש זמן, לא בוער שבת. ואם אדם עושה את זה כמו שלמדנו עד עכשיו, איזה התעלות יש לו, איזה בריאות יש לו, איזה מעלה הוא קונה. מי היה מאמין שמאוכל אפשר להיות קדוש? יש מחו במלכותך שומרי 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 שבת בקורא עונג שבת. יש מחו במלכותך שומרי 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 שבת בקורא עם מקדש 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 שבת עם מקדש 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 שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקורא עונג שבת. ישמחו למלכותך שומרי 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 שבת וקוראים עונג שבת. שבת שלום.